היה מענה לעבוד עם מאיר ובני ורובי, בנו, והכי כיף היה שהתפרסמתי. עוצר אותך כאן לצידי, מושך אני חייר ברכיי, ואחבקך בכל כוחי עד שתצעקי לי די. למרות שכך אני בוער, חייב לגעת. למה לא תקפצי לדירתי המטריפה? הדלת לא נעולה, הדלת לא נעולה. אז תבואי קצת לבושה ותתפשטי כמו בתולה. הדלת לא נעולה, הדלת לא נעולה. כנר בוער כמו ירח אל כוכב, לרקוד איתך ריקוד סוער יחד בטירוף נשכב. עובר עוד יום, עובר עוד יום, מפחד את כל כולי אני נותן. לדירתי המטריפה, הדלת לא נעולה, הדלת לא נעולה. תבואי קצת לבושה ותתפשטי כמו בתולה. הדלת לא נעולה, הדלת לא נעולה. הדלת לא נעולה, הדלת לא נעולה.